אסיר! שלום הממלכה בסכנה, אנחנו נצטרך את עזרתך. אני מיד. בוא איתנו. עזור לי. תקשיב. תן את זה למרטין. מי זה מרטין? איפה אפשר למצוא אותו? תמצא אותו, הוא נווד. עד איפה? תבטיח לי שתתן לו את זה. מבטיח. לא! לא! איבדנו אותו, איבדנו אותו. מיליון! לא! אתה תברח איתו! מיליון! לא! קיסר האופל, אני משחרר אותך מאובליביון. צא החוצה! סוף סוף שחררו אותי מאובליביון. בני תמותה היכונו לשליטתי. תביא לי בן תמותה. לכו. בן תמותה, היכון למות! מה עושים עכשיו? כן, מה עושים עכשיו? אין לנו ברירה. אנחנו חייבים לחפש את מרטין. עם או בלי הקמע. בואו. מה זה שם? זה עוד אחד מהם? כן. לא. תסלח לי. אנחנו מחפשים אדם בשם מרד. אתה מכיר אותו? אני מרטין. אתה מרטין. לכבוד הוא לי. לכבוד הוא למה? הקיסר שלח אותי אליך. אתה בנו העובד. כל בניו נרצחו, וגם הוא. אתה חייב לבוא איתנו. אתה חייב להמשיך את הממלכה. תראה, יש פה טעות. אבא שלי זה החוואי פה ליד, אני לא בן של קיסר. זה לא נכון. הקיסר תמיד חשש שיבוא יום וכל בניו ימותו. אתה חייב לבוא איתי. אתה חייב, תאמין או לא. טוב, בסדר. בואו, נזוז. בוא איתי. צ'יקו. בוא לפה, צ'יקו, בוא אליי. אנחנו הולכים למצוא את קמע המלכים. אנחנו חייבים. קדימה. מה זה קמע המלכים? קמע המלכים זה מה שכל קיסר עונד. אתה חייב לבוא איתנו, אנחנו צריכים לקחת אותו מלורד דייגון. ולורד דייגון זה מי? לורד דייגון הוא נסיך הארס. אנחנו חייבים לקחת את הקמע ממנו בכל מחיר. הוא היצור האולטימטיבי. לא נוכל להביס אותו בקרב. אתה
אתה תצטרך להיות זה שישלח אותו בחזרה לאובליביאן. מהר יותר! זה צבא החרבות. זה יהיה תענוג להרוג אותם. היכונו למות! אני הרגתי את אבא שלך ואני הולך להרוג אותך. נראה לך! תמות! לעולם לא תהרוג אותי. אני על מוות. מרטין, תפוס! לא! לורד אייגון, אני משלח אותך לאובליביאן! לא! לא! אדוני הקיסר, אני מעניק לך את פדיון המלכים. רק אנשים בעלי דם מלכים יכולים לענוד אותו. לכבוד לי. עכשיו אתה רואה שאתה בנו של טייטל סנטי. כאן הכל התחיל וכאן הכל נגמר. יחי הקיסר מרטין! הקיסר מרטין! הקיסר מרטין! הקיסר מרטין! יחי